אהלן חבר'ה, זה מבט זריז וקצר על האפליקציה של דיוויד וייס שנקראת Flat Earth Sun, Moon and Zodiac. אוקיי, יש כבר כמה זיופים לאפליקציה הזאת באפסטור, וחשוב לדעת שזו האפליקציה, זה הלוגו שלה, כן? זה הלוגו שלה, אל תורידו שום דבר אחר. ואז בקצרה אנחנו נראה לכם בעצם מה האפליקציה עושה ונעבור ככה על הפונקציות באופן מאוד מאוד זריז, אני לא ארד יותר מדי לעומק, זה רק כדי לתת לכם מושג. דבר ראשון, אנחנו יכולים לראות את המפה של העולם למעשה, העולם הידוע לנו, זה מבוסס על המפה המפורסמת של האזמת ה-Equidistant Projection. אנחנו יכולים לראות שהמחוגים חגים מסביב לציר המרכז, יש לנו את השמש ואת הירח, שחגים על חוגי הגדי וסרטן. במרכז הקו האדום זה קו המשווה, ואנחנו בעצם יכולים לראות את הפעולה הזאת במהירות קצת יותר גבוהה. אם ניקח את הארנב מצד ימין, אתם יכולים לראות את הארנב הזה, ניקח אותו לרמה השנייה, אנחנו כבר יכולים לראות איך זה מתנהג בהילוך קצת יותר מהיר. והשמש והירח עושים סיבובים מסביב למרכז, שהוא כביכול הקוטב הצפוני שלנו, ומקיפים אותו, כמובן בזמן שלוקח להם להקיף אותו. יש לנו עוד מהלך של הארנב פה, שאפשר לעשות את זה אפילו יותר מהר ולראות איך זה קורה. זה בגדול, אין פה הרבה יותר מדי פונקציונליות בעניין הזה, זה פשוט שעון שמראה לנו את התנועה של השמש והירח מעל חוג העולם. בנוסף לזה, אפשר לוודא ולראות שבאמת איפה שהשעון מראה את השמש ואת הירח, שם באמת נמצאים השמש והירח. במקרה הזה אנחנו רואים שהשמש מעל מרכז אפריקה, ממש בזנית, שם היא נמצאת במציאות ברגעים אלה ממש. זה מבחינתי אומר הרבה, וזה לגבי השעון הזה. מצד שמאל למטה יש לנו את ה-Daily Video, שכל יום עולה וידאו אחר שמראה לנו איזושהי עובדה או איזושהי תגלית בנושא צורת העולם, ואנחנו יכולים להיכנס לארכייב, לוידאו ארכייב כתוב, זה לוקח אותנו לבעצם פלייליסט שנמצא על היוטיוב, והוא unlisted, זאת אומרת שאי אפשר למצוא את הוידאוים האלה בחיפוש רגיל או בערוץ DITRH, Deep Inside the Rabbit Hole. אז חשוב לדעת שהסרטונים האלה יימצאו מאוד בקלות רק דרך האפליקציה הזאת. עכשיו מצד ימין אנחנו יכולים לראות את העיגולים האלה, כן? אני לא אסביר כולם מה זה מה, אני פשוט אכנס אתכם למה שחשוב. יש את המצד שמאל של העיגולים למעלה, יש את היד לוחצת יד, זה הפיצ'ר היחסית חדש שהתווסף לאפליקציה לאחרונה, שבעצם מראה לנו את כל החברים שיש להם את האפליקציה והם פעילים בכל רחבי העולם. ואפשר באמת לראות שיש הרבה מאוד אנשים שם. אני לא אכנס כרגע כי זה יבקש ממני להירשם וכל מיני כאלה, אבל אתם יכולים לראות את זה. הלאה. יש פה המלצות לספרים, שזה באמצע האייקון הזה של הספר. יש פה עוד כל מיני דברים, כמו המפה הזאת, שזה סוג של בעצם מציג לנו את תנועת הרוחות בעולם, על מישור העולם. אנחנו יכולים לראות שבמעגל החיצוני, הרוחות ממש מקיפות את העולם ועושות את ההקפות האלה, כמו השמש והירח, רק שפה הן עושות את זה ממערב למזרח. במקום להפך. בכל מקרה, it makes a lot of sense. אם אתם רואים את תנועת הרוחות על כדור, אין בזה שום היגיון. זה לא עושה שום היגיון whatsoever. פה זה עושה הרבה היגיון. בכל מקרה, החלק החשוב באפליקציה הזאת זה דווקא סימן שאלה. אתם רואים את הסימן שאלה מצד ימין? אני לוחץ עליו, וזה נותן לי את מה שנקרא frequently asked questions, כן? כל השאלות שנשאלות יחסית הרבה. אז יש פה דברים לגבי הסיזונס, לגבי עונות השנה, גרביטי, קוריוליס, יש פה ספינות מעבר להורייזון, כל מיני דברים כאלה. ברגע שאני לחץ על אחד מהם, לדוגמה לחצתי על גרביטי, זה פותח לנו כאן פלייליסט בעצם, במקרה הזה של 17 סרטים, שנמצאים ביוטיוב, אבל הם unlisted, אי אפשר להגיע אליהם, אלא דרך האפליקציה. וכל אחד ואחד מהסרטונים האלה בעצם, אם אתם תצפו בהכל, אתם תראו, שאין דבר כזה גרביטי, זה לא קיים, זה טריק, זה טריק של מהנדסי המודל ההליוצנטרי, המציאות יכולה להתקיים יפה מאוד, גם בלי כוח משיכה, והכל סבבה, אוקיי? אז את זה אפשר ללמוד מכאן, בואו נחזור לאפליקציה. מעבר לזה, אנחנו יכולים לראות שיש פה הרבה נושאים, where is the edge, כל מיני דברים שמדברים על טיסות בהמיספירה הדרומית כביכול, או כל מיני דברים כאלה מאוד מאוד מעניינים. יש פה wide eye, כן? זה פלייליסט של 22 סרטונים שמדברים בהרחבה
מאוד מאוד מרשימה ולעומק, למה שישקרו לנו בכלל? יש פה הרבה מאוד סיבות, וזה מרתק ומעניין ושווה מאוד לדעת את זה. הלאה, בצד ימין, אם אנחנו עושים ככה סלייד ימינה, אנחנו יכולים לראות את כל הקטגוריות. יש פה קטגוריות של כל מיני דברים שקשורים לאינטרוויוז, למשל, של דיוויד וייס, שאתם יכולים לראות. יש פה, הוא נתן 590 אינטרוויוז לערוצי יוטיוב שונים, והוא עושה פה הרבה מאוד חייל ונותן הרבה מאוד אמת. מספיק לראות את האינטרוויוז האלה, ונפתח לכם המוח לאלף כיוונים שזה מדהים לראות ולשמוע, וממש מעניין להתעורר אל המציאות פתאום, בעוצמה כל כך גבוהה ומסודרת. אגב, זה נורא נורא מסודר, כמו שאתם רואים, הכל פה מסודר לפי קטגוריות, ומאוד קל להבנה. זהו, אז זה בגדול. יש פה כל מיני המלצות לספרים, למשל הספר הזה שמציג 16 נחיתות חירום שלא יכולות להתקיים על כדור מעופף בחלל כי הן לא הגיוניות. זה בעצם מראה לכם מאיפה יצאנו, מה היעד שהיינו אמורים להגיע אליו ואיפה נחתנו חירום בדרך. אם אתם תראו את הספר הזה ואת כל מה שיש ללמוד בו, אתם תבינו שאנחנו לא גרים על כדור שמעופף בחלל ארבעה כיוונים במהירויות מטורפות, כי זה פשוט לא הגיוני. מה שכן הגיוני זה המישור שעליו אנחנו מדברים. אז זהו, ספרים וכל מיני כאלה. יש עוד דברים שאפשר לראות, יש פה בעצם דברים ש כל הצד המסחרי של Flat Earth, גם את זה יש. הם מוכרים כל מיני חולצות ומודלים כאלה של מבנה העולם, או דברים כאלה שאתם יכולים לראות ולמצוא שם, מאוד מעניין. פה יש, אני חושב שאלה פודקאסטים. בין הפודקאסטים אפשר לראות גם את התוכנית רדיו של Crow 777, שדיוויד וייס מאוד מאוד ממליץ עליו, ובכלל יש פה הרבה מאוד דברים מאוד מאוד מעניינים, ואין פה צנזורה. כל מה שאתם רוצים ללמוד על Flat Earth אתם תמצאו כאן, לפחות את הרוב, כן? את כל מה שלא נמצא פה אתם יכולים למצוא בשלל ערוצים ביוטיוב, אם זה בערוץ של ג'רניזם, ובערוץ של רוב סקיבה המנוח, ובערוץ של גלוב בסטר, ובערוץ של נייתן אוקלי, וגם בבק טו אפי, שזה הערוץ הצנוע שלנו פה בישראל, או לפחות אחד מהם. בארץ אתם יכולים למצוא הרבה מאוד מידע, גם בערוצים של מתן גורודיש כמובן, שהביא לנו הרבה מאוד מידע. לקס עושה הרבה מאוד חייל בערוץ שלו בפייסבוק, שווה לראות. מרקוס פרנקו נותן הרבה מאוד ידע. יש את עוד כמה ערוצים שהם יחסית חדשים שאני פחות מכיר, או פחות זוכר כרגע, אבל יש הרבה מאוד מידע. בכל מקרה, האפליקציה הזאת היא התחלה טובה, גם להבין וגם להסביר לאחרים ולסובבים, בעצם מה זה נותן ומה אפשר להבין מכל הדבר הזה. זהו, מקווה שזה עזר, בהצלחה, נשיקות.